שלום לכם, ערב מצוין, יום שלישי, אנחנו אחרי משהו כמו שבוע בערך של חופש מתחזית וירד גשם והיה לנו שרב, בדיוק כמו שצריך להיות בעונת מעבר, ויש לנו שידור חוזר, כמעט אותו דבר, של מה שקרה לנו במהלך השבוע החולף. מתחילים שרב, עם עננים, עם פעילות חמה, טרופית, קצת גשם עם העננים, עם האובך, רוחות מזרחיות, אחר כך שבירה, ואז מגיע שוב סוף שבוע, כנראה עם גשם, תכף אנחנו נפרט. בואו נראה רגע בעצם מה קורה אצלנו היום, הלילה, אנחנו תחת השפעה, קודם כל של רכס, מזג אוויר יציב מעל מזרח הים התיכון, אפשר לראות את הזרימות עם כיוון השעון, צפוניות ברוב אזורי הארץ, בפנים הארץ ובערים הצפוניות האלה הן יותר יבשות, יותר חמות, ולכן גם הטמפרטורות שם גבוהות יותר. בחוף יש איזושהי בריזה שנכנסת תוך כדי רוח צפון מערבית, קצת יותר לחה, קצת יותר קרירה, ולכן באזור החוף לא מרגישים כל כך את העלייה בטמפרטורות. אבל תראו מה קורה ביום רביעי, שקע שרבי חדש מגיע לאזור שלנו, אתם יכולים לראות את הזרימות נגד כיוון השעון, הפוך מהרכס שנמצא מעלינו היום. רוחות יותר דרומיות, בפנים הארץ יותר דרום-מזרחיות, כבר הופך להיות מזג האוויר מחר חם ויבש מהרגיל, אפילו שרבי בעיקר בפנים הארץ, בבקעה, בחלקים המזרחיים ובדרום, אבל יחד עם זאת גם הרבה עננים בשמיים, לאט לאט במהלך היום, עוד ועוד עננים, העננים האלו בשעות אחר הצהריים והערב, אל תוך הלילה יכולים להתאבות ממש מעל האזור שלנו, ולגרום לגשמים קלים, אולי אפילו סופות רעמים, לא להיבהל, לא צפויים גשמים חזקים מדי. ותראו מה קורה ביום חמישי, השקע הזה מתקרב עוד יותר לאזור שלנו, יחד עם אובך שמגיע מדרום, הרוחות התחזקו בהדרגה מכיוון דרום מערב ודרום מזרח, שרבי כמעט ברוב אזורי הארץ, חוץ אולי למעט רצועה דקה בחוף, שוב הרבה עננים בשמיים עם סיכויים לגשמים קלים, ואולי אפילו סופות רעמים במהלך רוב שעות היום של יום חמישי, ורק בחמישי לקראת ערב, לילה, השרב הזה צפוי להישבר אל תוך יום שישי, ירידה הדרגתית בטמפרטורות וגשם שיתחיל לקראת ערב וימשך בסוף השבוע. תכף אנחנו נראה בתשקיף. בינתיים מחר יום שבו אנחנו מתחילים להרגיש את השרב, בעיקר באזורים הפנימיים, צפת עם 26 מעלות, גבוהה, עדיין לא מרגישים, עם פה ושם עננות גבוהה בשמיים, תחלוף מדי פעם ותלך ותתרבה במהלך היום. קצרין עם 30 מעלות, עם טמפרטורות גבוהות מהרגיל לגבול השרב. 34 בדבריה, עם עומס חום כבד שרבי, 27 מעלות בלבד בתל אביב, זוכרים, הרוח הצפונית מערבית הזאת, שעדיין נותנת שם איזושהי הרגשה של קצת יותר נעים. 28 בירושלים, 35 מעלות בבאר שבע, עם עומס חום כבד שרבי, 31 במצפה רמון, גם כן, על גבול השרב, ובאילת עם 36 מעלות, ברוב אזורי הארץ, חוץ מהחוף, אחוזי הלחות יהיו נמוכים למדי. והנה התשקיף שלנו למהלך המשך השבוע וסוף השבוע. אז כמו שאמרנו, יום חמישי תחנו אפילו סופות רעמים במהלך היום, הרבה מאוד עננות בינונית בשמיים, יכול לטפטף אפילו גשם קל, לא יותר מזה. בלילה השרב הזה יישבר עם אובך, עם רוחות יותר חזקות ביום שישי, יותר עננות נמוכה, בנוסף לבינונית, יכול לטפטף פה ושם במהלך יום שישי, אבל לא משהו מיוחד, לא משהו רציני. בלילה שבין שישי לשבת יחל לרדת גשם גם בצפון, גם במרכז, הוא יכול להיות מלווה בסופות רעמים ובברד במהלך השבת. תמשיכו לעקוב, וזה יכול עוד להשתנות, שביום ראשון אנחנו עוד עם שאריות, וזה ייפסק לחלוטין לאחר שעות הבוקר, לקראת שעות הצהריים, ואנחנו שוב נחזור ונתייצב לקראת אמצע שבוע הבא. זהו, אנחנו סיימנו עם התחזית להיום. אתם על התחזית, ערוץ מזג האוויר שלכם ברשת, תחזית.co.il, מזג האוויר פעיל מאוד, הגשם לא עוזב אותנו, אוטוטו אנחנו כבר בתחילת מאי, ורואים, כמו שאמרנו בשבת, מערכת כמעט חורפית לכל דבר. אנחנו נמשיך ונעקוב, גם אתם תמשיכו ותעקבו. מי שיוצא לבלות, סעו בזהירות. אנחנו ניפגש שוב ביום חמישי בשעה 8 בערב לקראת הגשם של שבת, נקווה שהוא יישאר, אולי אפילו יתחזק. נתראה יום חמישי, שיהיה לכם ערב מצוין, לילה טוב, להתראות.